נמרח. בלנדר כאלה. משתין, מחרבה לך על הרגל ואתה מסנדר לך. לא להצטגע פה. חם פה. יאללה, פתח. וואי, מאוד חם פה. איזה קומה אנחנו, איזה שוק, איזה נגיע כבר. כמה זה חם, איזה חום. פתח כבר. נלחץ על פתיחה, נו. נו, זה אמור להיפתח. וואי וואי. אין אמור, יש הזקה אחי, אין אמור. אוקיי, טוב, שבע. ירדנו לשבע. אנחנו לא יורדים לשום מקום, חברים. אין לי עלים ברגל. אבל לא עובדים לשום מקום, אחי. נראה לי מפתח. זה היה דבר מטומטם לעשות, כאילו? ואני לא מבין איך לא זיהיתי. לא זיהיתי, אני יודע שזה מפתח. איך זרמתי עם זה, אני לא מאמין. שקט, שקט, שקט. איזה כל הפוטנציאל להשתמש. שקט, שקט, בייבי. בוא נהיה בסדר, בואו. שקט, שקט, נאו. נתקע במעלית כמו בוטנים. שקט, שקט, בייבי. תרים את הבוטנים. תראה כמה אוויר יש פה מספיק. יש להם אוויר, אתם מודעים לזה? למה, אחי? מה אנחנו חושבים מה שעשינו? זה הדבר, זה מה שעשה אור, כאילו, זה גיב המפתח הזה. תנסה להשאיר אותו רגע. תשאיר אותו ככה, ופתח, לחץ על פתיחת דלתו. אני רואה שזה לא... זה לא, זה לא... אני שיקו, שמעתי שאול ג'ו ברצים מצרים. שקט, תשימו אותו פה. יהיה בסדר. יש לך חבר פה שעובד שיכול לבוא? ומה? אה, עשו את מה? אני מזמין את המעלית מימטה, יכולתי לעזור. תלחץ רגע על כניסה או משהו כזה, על כל מיני שטויות אחרים. שאלה מה עשיתם, הפיקוד חירום הזה, זרפת אותו קצת? זרפת אותו בחזרה של זה משנה. כן, תכף. טוב, חכו רגע, אני אצצה למאבטח השני. אל תצלם, זה באמא שלך עכשיו. יש משהו תשעים. אני במעלית. למה כאילו כתוב? אני במעלית. רגע, אחי. כולנו חבורה שלא אומרים. רגע, אחי. לא, אבל יש פה שאלה. אתה צריך 375 קילו, בוא לך שבתי הבא. זה הזוי לגמרי. 400 אלף טון. אני 80. כמה אתה? אני? טוב, ממוצע? הממוצע פה נגיד הוא 70. 70. נגיד 70. כפול, כמה לך? 7. 490, כמה יש פה? איזה 240. אנחנו חוגגים ב-120 קילו. יש את ליר, 8 קילו. כן, אחי, זה לא חשוב. הגיטרה תשוקלת איתנו. אז אנחנו חורגים רק ב-30%. רואה את הכלב מסכים. בוא נקפור, אז אולי אנחנו נקפור מישהי ואז נקפור. לא, אבל אני... הוא אמרת יעשה להם בזמן הקרוב. אוי! אה, יופי, אחי. תגיד לי את הביצים, אל תקרא לשפר ותבוא לכאן מהר. וואי, יופי, טוב שהגעת עכשיו. הוא מגדיל ראש, אני אגיע לך... איזה כיף. בסדר. מחליטים קצת. יאללה. איפה? שם אני נתקע. נכנסת? תזמין את המעלית. תזמין את המעלית. אוקיי, אז זה לא המעלית הזאת, זה מעלית השנייה. תנסה להזמין עוד פעם, נראה אם זה תקוע או לא. צריך מקהלת בו, כולם בשורה עושים מקהלת. בוא נעמוד בשורה, כולם צריכים שקדו. עלית לגד? יאללה, בוא נעמוד רגע בשורה. כן, בדיוק. זמינת להם? יאללה, אתה שגם יקלטו אולי מישהו שיעמוד ככה. וואי, בוא נעשה כמו אבא כזה, אתה יודע, ראשים כזה. יאללה. רואים ככה למטה? כאילו, אני רואה משהו. בואו, קצת. נו, מישהו צריך להציג. רגע, אז אני כאן נמשיך. עוד שלומי. תמשיך לצלמן. שלומי, זה מתגרש כמה. מה יש לך להגיד? יו צ'אמנה! נו, יש פה בוטנה. זה פה בוטניק. רגע, רגע. אתה מצלם? כן. אתם רוצים? שמואל, אני חשבתי בסוף מילות. סרט שממשיך, פשוט זה תארך. מילות יחס וחיבור. מילות יצ'אמנה ובוטנים. כן. מילות יצ'אמנה ובוטנים. אז יצ'אמנה, סע לארץ הבוטנים. מקווה שתעשה שם הרבה מאוד בוטנים. ושתאכל בוטנים קצת. כן. אם הוא לא אכל את הבוטנים, אתה לא אכל את הבוטנים. וזה סיכמתי את דבריי. אתה תמתין. יצ'אמנה, אם אתה שם. יוחאי, אתה מלך ואנחנו אוהבים אותך.
זהו, שמלך. צ'אמנה, צ'אמנה. אם אתה תפגוש כאלו באיטליה, אתה תיקח אותם, שים את הבאוזן, ואז תוציא אותם מהכיס. זה כל מה שאני רציתי להגיד. צ'אמנה, אתה באיטליה, אתה תראה מלא יוצא צ'אמנים. אני יודע שאתה לא אוכל יוצא צ'אמנים, אבל תצוד אחד בשבילנו שיהיה לנו מה לאכול בארץ. תבוא איתי רגע, יוצא צ'אמנה, בוא איתי רגע. בוא יוצא צ'אמנה. אתה רואה אותו? הנה עוד יוצא צ'אמנה. אתה באיטליה תבוא ותראה יוצא צ'אמנים כמוהו ותעשה להם ייפוי, ואז תאכל הרבה בוטנים ותפצח את הבוטנים. זה יוצא צ'אמנה קטן. שיהיה לך יוצא צ'אמנה ובוטנים ויוצא צ'אמנה. אם יוצא צ'אמנה בא יוצא צ'אמנה, שיהיה לך לילה טוב יוצא צ'אמנה וטיול נעים יוצא צ'אמנה ותרומה טוב יוצא צ'אמנה יוצא צ'אמנה. בא יוצא צ'אמנה יוצא צ'אמנה. אל תזיין! אתה תאהב אותה! אתה לא רוצה לאהוב אותה! אתה לא יכול לשים אותי אחרי ליאור. תן לי מישהו אחר. מצא את כל שם. צלם את יוצא מן הקטן. אני לא יכול להתעלות על זה. נסטי! נסטי מה רפא. אני אומר שבסרט הזה רואים מה התפתחנו מאז המסיבה האחרונה של יוצא מן הקטן. מה התפתחנו מאז קוף? יוצ'אמנה, יש לי משהו להגיד לך. יוצ'אמנה, יש לי משהו להגיד לך. חכה, אני חייב להגיד למשהו ליוצ'אמנה. יוצ'אמנה, יש בינינו הסכם ואתה יודע את זה. כבר 10 שנים יש את ההסכם. אם יום אחד באיטליה אתה קם ואתה מגלה שאתה הומו, תשלח לי מייל, צדקת. זה כל מה שאני מבקש. יוצ'אמנה, אם באותה הזדמנות שאתה מגלה, אם במקרה אתה הומו, תגיד לי, אני בא, אני שלך על העד. אבל יותר חשוב מזה, אם אתה פתאום עושה קישקנים באיטליה, אתה יושב, או פלושטנים. אה, אם אתה עושה קישקפין, אז שיהיה לך מזל. לא, אבל אם אתה... אבל לא עם עצמך, בטוח. אם אתה עושה קצת רישלינם, אז שיבוא לך בסבבה, אתה יודע, רישלינם זה... אבל באמת, אם אתה עושה קישקנים באיטליה, ואתה יושב, פתאום אתה מרגיש בודד, אז אתה עושה כמו שיקור, תתקשר אלינו לכולם בתורות, וזהו. תעשה גם פלושטנים, ואז נקה הכל. ותגיד לנו לבוא גם שעה לפני הזמן, כמו שיקו. זה שעכשיו משמעלה. ואם מתקלגלת לך מעלית פתאום, אל תלחץ, קרא לזה אני, הוא יציל את המצב. או תקפוץ. או מלכתחילה אל תגיע למצב הזה בחריגה של 30% ממשקל המעלית המותרת, שזה 470 קילו. הייתי צריך לרגש, 30%. הייתי חייב להיות פלצן. ביצה עם זין! יו אחי, אתה מה עושה? יש לי מאוד גדול מה לעשות. אני אעביר את התחקיר הזה בקורס הבא. אני מדבר את זה, את כל החיילים. מה עושים במקרה שנתקעים במעלית? דני, זה הזמן לשתוק. זה הזמן עכשיו, כאילו. זה מתאים לפפוצ'ון. אם אתה מכניס לי את הראש של הפה של אריה, אז אל תיכנסו למעלית, שני אנשים מתקעים. עכשיו יצאנו מגלח את הבוטים של שיקו. לא, זה בשביל זה צריך.